אני בא עכשיו פשוט משהו מדהים, אני עדיין מרוגש, מפגש עם סגן נשיא סין, רק האיש השני הכי חזק בסין. והוא נמצא פה כמה ימים, וראיתי שהתקשורת לא מעניין אותה בכלל, כלום, לא מעניין אותה. כל דבר, הדבר היחידי שמעניין אותם זה מזימת המאה, זה הכל. ואז אני, בוא אני אגיד לכם, זה כמה שבועות שאני יודע שזה שר לשעבר בליכוד, מדבר עם גורמים בקואליציה, ולקח איזה תרגיל, תרגיל חתרני, שאני אביא את הליכוד לניצחון סוחף בבחירות, ואחר כך ידאגו שאני לא אהיה ראש ממשלה, בוא נגיד ככה, בניגוד לרצון בוחרי הליכוד, בניגוד לרצון הציבור, בניגוד לדמוקרטיה. אז אני מסתובב בארץ יחד עם איתכם, ואני רואה את התמיכה האדירה בנו, בי, ברעייתי, תמיכה שאני לא זוכר אותה מאז שנכנסתי לפוליטיקה. ולכן מלכתחילה זה נועד לכישלון, כי הציבור לא נותן לדבר כזה לקרות. אבל זה כן חשף איזה פרצה בחוק, ואנחנו נחשוב מה לעשות עם זה.